virre gai lai e tagli di lì e ma orda luk ma ma ste ma ma dom orda lek io che sta si shalom la ma ste ma rega ehi ze yofi ad ma zika po e po kaha עכשיו גם את היד הזאת יהיה לך יותר נוח אם את מוציאה החוצה בדיוק, שימי בפנים יהיה לך נוח עכשיו אני אשיב אותך טוב זהו, עכשיו טוב זה טוב? זה נוח? וואי, משהו חבל על הזמן זה חלום, באמת שזה חלום ממש חלום תגיד, מתי שעושים באלף מטר, זה כאילו עושים באותו זה, אותו דבר? לא, אותו דבר, אבל לא עושים את זה פה, עושים את זה, נגיד, בזיכרון יעקב. אוקיי. ושמה, פה אנחנו משתמשים באוויר שבא מהים, ועולה למעלה. אז אי אפשר לעלות גבוה, שמה הוא לבד, אז הוא יכול עוד 100 מטר, אבל אי אפשר יותר מאשר עוד 100 מטר. אבל שמה, עובדים עם האוויר חם, כן. ומסתובבים בתוך אוויר חם כמו ציפורים ומגיעים לעננים. זה משהו... פעם אחרונה שאני טסתי בזיכרון עשיתי מה שנקרא קרוס קאנטרי. זה נקרא, המראתי בזיכרון ונחתתי בבית שאן. גובה 1,500 מטר הייתי. אתה בשמיים, אתה רואה הכל. אתה רואה את כדור הארץ קטן. אני רוצה עכשיו שאת תהיי קו-פיילוט, טייסת משנה שלי, בסדר? כשאנחנו נפנה עכשיו שמאלה, את לוקחת נעל ימין, שמה נעל ימין פה על ברך שמאל, כאן, את הנעל, תביא את הנעל, עד לפה, פה, פה למעלה, פה, זהו, ככה, ושוכבת שמאלה, יד שמאל לרצפה. כן, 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 כן. אבל לשכב עוד, עוד לשכב, עוד, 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 ככה, ככה. לא ליפול, נכון? לא, אי אפשר ליפול. ולמרכז, רגיל. זהו. תוריד את רגל, רגיל, זהו. אנחנו, זה עוזר לנו שהסיבוב יהיה יותר מהר, כן. כי בזמן סיבוב אנחנו מאבדים גובה. בסדר? כן. אנחנו עוד מעט, אנחנו תמיד את הסיבוב אנחנו נוסעים אל הים. אף פעם לא לפה. אז אנחנו תכף, אנחנו נעשה את הסיבוב הפוך. כשנעשה הפוך, אני אעשה לך ככה, ואת... לא, לא עכשיו, עוד לא. אה, אוקיי. שאני אגיד לך. אבל תגיד בימין או בשמאל, טוב? כן, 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 אני תמיד אני אומר. כשאני אומר ימינה, אז עם רגל שמאל, את מבינה אותי. אני גם נותן לך בעיטה קטנה. באמת שזהו, פחד קטן. יאללה. ימינה. איזה יופי, תראי איזה יופי, איך עשית את זה יפה כל כך. חבל על הזמן. וואו. יפה מאוד, ממש כיף. היד הזאת היא לא ציפור! יפה, לא, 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 לא לזוז, לא לזוז. עכשיו ככה, על הברך, שימי על הברך. תקפלי את הרגל. ככה? ככה, ותחזיקי. מחזיקה? כן. יפה, המצלמה עכשיו מצלמת אותך. תגידי שלום למצלמה. את לא יכולה, יש לך עוד יד. נכון. אין דבר, אבל את יכולה לצחוק. איזה יופי, אה? וואי, משהו, באמת ש... משהו מיוחד. נכון. מיוחד, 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 מיוחד. אוקיי. יש? אז היא, אני יכולה לעזור. שלום, עכשיו למצלמה. אין פה אמונה.